זה כבר עניין של מסורת. יותר מ-40 שנים, בכל המועד פסח, נוערים רבבות לכותל המערבי לברכת כהנים. ברכת הכהנים היא תפילה עתיקת יומין שנוהגים לשאת אותה בכל תפילת שחרית, ובה מברכים הכהנים, מצאצאי שבט לוי, את הקהל. מול אלפי מתפללים, עמדו היום מאות כהנים מחוסים בתליטות, וברכו את ההמון. הרבנים הראשיים לישראל, הרב דוד לאו והרב יצחק יוסף, השתתפו גם כן בתפילת ההמונים ונשאו דברים. חג שמח, בריאות איתנה, אריכות ימים ושנים, שיהיה שלום בחילם, שלווה בארמונם, שיזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, אמן ואמן. פעמיים בשנה אתה יכול לראות את כלל ישראל עומד במקום הנכון, ביחד, באחווה, ברעות. בוא רק נתפלל שזה ילווה אותנו כל השנה כולה. אורח מיוחד ומפתיע שהגיע הפעם לכותל הוא שגריר ארצות הברית בישראל, דיוויד פרידמן. זכות גדול לברך את כל העם פה בברכת כהנים בכותל. יש לנו שלוש דורות כהנים, אני הבן שלי, נכד שלי, וזה היה זכות גדול לנו. חג שמח. את ברכת הכהנים יבטחו אלפי שוטרי מחוז ירושלים, לוחמי מג"ב ומתנדבים שנפרסו סביב העיר העתיקה ובצירים המרכזיים המובילים לרחבת הכותל. ברכת הכהנים בכותל היא עוד עדות לחיבור של עם ישראל למקום הקדוש ביותר לעם היהודי, שרידיו של בית המקדש בירושלים, בירת ישראל.